בעזרת השם, נתחיל היום תורה ב' בליקוטי מוהר"ם התורה, שנקרא, התורה שנקראת אמור אל הכהנים לפני שרבנו היה אומר תורה, בדרך כלל היה איזה סיפור שבעקבות הסיפור הזה רבנו התחיל להגיד את התורה וגם בתורה הזאת היה מעשה, היה לרבנו תלמיד שקראו לו רבי שמואל אייזיק הוא היה גר מאוד רחוק מרבנו היה גר בעיר שנקראת דשי ויום אחד רב שמואל אייזק הלך לישון וחלם חלום ובחלום הוא מוצא את עצמו בלב של יער מאוד גדול והוא מרגיש פחד, בתוך היער הזה הוא מרגיש פחד ופתאום הוא רואה איזה גיבור חיל עם חרב מאוד גדולה מתקרב אליו והוא מאוד פחד ממנו רב שמואל אייזק הרגיש בחלום שהוא מאוד מפחד מהאדם הזה אבל האדם הזה האיר לו פנים ודיבר איתו בצורה מאוד מאוד יפה ואז הוא אמר לו, אותו אדם אמר לרב שמואל אייזק בחלום, אמר לו אתה רואה את החרב הזאת? זה חרב מיוחדת, זה חרב עם שתי פיות, זאת אומרת זה שתי צדדים, יש לה חוד ואתה גם יכול לקבל חרבות כאלה, אבל לא כאלה גדולות, יותר קטנות, יש בית יש בית והוא אמר לו אתה תלך בתוך היער אתה תלך לבית הזה ושם ושם יש מישהו שהוא מכין חרבות כאלה תלך והוא ייתן לך חרבות אז והוא לקח אותו לבית הזה וכשהם הגיעו לבית רבי שמולייזיק רואה בחלום שהוא נכנס לתוך הבית נכנס לתוך הבית הוא רואה שם אדם מבוגר מכין חרבות מכין חרבות לכולם ואומר לו גם הגיבור חיל שהביא אותך לפה שיש לו חורף גדולה גם הוא צריך שאני אחדד לו את, החרב, את החרבות את החרב שלו אז הוא אמר לו רב שמואל אייזק אמר לו אז אני רוצה גם כן חרב כזאת עם שתי פיות אז הוא אמר לו, אמר לו לא כל אחד ראוי לקבל את החרב הזאת ופתאום הוא רואה עננים בתוך החדר איפה שהוא דיבר איתו הוא מתחיל לראות עננים אז האדם הזה אומר לו אם יש פה עננים, אז סימן שיש עליך עדיין עננים, אתה עוד לא ראוי לקבל את החרב הזאת. אז הוא אמר לו, מה אני אעשה? אז הוא אמר, תלך למקום אחר, ושם אם תוכל לקנוס למקום הזה, אז ייתנו לך, לך מהחרב הזאת, אבל תדע לך שלא בטוח שייתנו לך להיכנס לשם. והוא הסביר לו שצריך ללכת לאיזה בית, גם כן בתוך היער, בית מאוד מפואר, תלך לשם, אם תוכל להיכנס לבית הזה, ייתנו לך. ואם לא זה, אז אתה בבעיה, אז אתה לא יכול לקבל חרב. והוא הלך ביער והגיע באמת לבית הזה ולא נתנו לו לקנוס. והוא רוצה, הוא מרגיש שהוא כל כולו רוצה להיכנס לתוך הבית ולא נותנים לו לקנוס. וככה הוא התעורר מהשינה. הוא התעורר מהשינה רבי שמואל אייזק, היה מאוד מאוד נסער ברוחו ולמעשה כמה חודשים לפני החלום הזה הוא רק אז התקרב לרבנו. זה היה תקופה, רבי שמואל אייזק היה מהתלמידים הראשונים של רבנו זה היה עוד לפני שרבי נתן התקרב לרבנו החלום הזה. רב שמואל אייזיק אמר, הרגיש שהוא חייב לנסוע מיד לרבנו לספר לו על החלום הזה. אבל לא היה לו כסף, הוא היה מאוד עני, ורבנו היה בעיר מאוד רחוקה, קראו לה זליט, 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 זלטי, זלטי פולי, ככה קראו לה עיר שרבנו היה, זה עוד היה לפני, לפני ברסלב, לפני שרבנו הגיע לברסלב. אז, אז רב שמואל אייזיק הרגיש מרוב ה... ה צער שהוא הרגיש מהחלום שלא נתנו לו להיכנס לבית ולא נתנו לו את החרב אז הוא הרגיש כזה צער גדול אז הוא עשה סכום כסף קטן קצת לאוכל בדרך והתחיל ללכת בדרך, ברגל אמר יקחו אותי יקחו אותי ובאמת לקח לו כמה ימים עד שהוא הגיע לעיר של רבנו כשהוא הגיע לעיר של רבנו אז הוא אמר להם אתם יודעים איפה מתגורר פה האדמו"ר רבי נחמן אז אמרו לו אליו אתה רוצה להגיע אליו אתה, אליו אתה רוצה אליו אתה רוצה להגיע כולם חולקים עליו פה אז הוא אמר אף על פי כן אני, אני רוצה להגיע אליו והוא באמת הראו לו איפה הבית של רבנו הוא הגיע לבית של רבנו הוא התחיל לדפוק בדלת ואף אחד לא ענה לו זה כבר היה זה היה שעת לילה מאוחרת התחיל לדפוק בדלת אף אחד לא ענה לו אז הוא לא, הוא לא ויתר הוא דפק בקול גדול דפק תשיקות חזקות אז רבנו דיבר איתו אמר לו רבנו אמר לו מי זה? הוא אמר לו שמואל אייזיק, הוא אמר לו שמואל אייזיק מה אתה זה, מה אתה עושה פה? הוא אמר לו אני רוצה לדבר איתכם, הוא אמר אי אפשר להיכנס, הרבנו אמר לו אי אפשר להיכנס, אז הוא ישב מאחורי הדלת והתחיל לבכות, הוא בכה, הוא בכה, תמרורים הוא בכה, אז אחרי ששעה, יותר משעה שהוא בכה, רבנו פתח לו את הדלת, הוא אמר לו, אמר לו שמואל אייזיק לא, לא נכנסים כל כך בקלות באמת כל השערים שלך נעולים יש לך עננים יותר מדי גדולים על הנשמה הרי הראו לך שיש לך עננים גדולים על הנשמה אז אבל כל השערים שלך סגורים אבל מה נעשה שחז"ל אמרו שערי דמעות לא ננעלו אז הבכי שלך פתח את, ה, פתח את השערים אז אמר לו אז רבנו אמר לו אז שמואל אייזיק נבעל כי הוא אמר הרבנו עכשיו מדבר איתי מהחלום אני עכשיו עובר את החלום אז הוא אמר לו אמר לו רבנו אמר לו אתה רוצה חרב של שתי פיות הוא לא סיפר לו כלום הוא אמר לו אתה רוצה חרב של שתי פיות זה לא כל כך קל להשיג את הדבר הזה ואז הוא דיבר איתו ושלח אותו ולמחרת הוא נשאר בעיר למחרת רבנו יצא לבית המדרש היה להם בית מדרש שם יצא לבית מדרש והוא אמר תורה הוא אמר תורה, התורה זה התורה ב' בליקוטי מוהר"ם, זה התורה שהיה השם נתחיל עכשיו ללמוד אותה ו, וכולם הבינו, כי שמואל אייזק סיפר את החלום שלו וכולם הסבירו, כולם הבינו שרבנו עכשיו מפרש לו, התורה, כל התורה הזאת זה הפירוש של החלום של רב שמואל אייזק מה שלא רצה לפרש לו בהדיעה הוא לו את זה דרך התורה הזאת ובאמת מה שיצא אחר כך רב שמואל אייזק ניגש לרבנו ואמר לו רבנו אני, אני מבין שיש לי עננים על הנשמה, אני מבין שאני עדיין לא בתיקון שלי, אני מבקש מכם, ככה אמר לו בדרך כבוד, אני מבקש מכם שייתנו לי את התיקון על רבנו אמר לו אתה בטוח שאתה רוצה? אתה בטוח שאתה רוצה את זה? אמר לו כן. אז רבנו באמת נתן לו סדר של תיקון, הסדר של התיקון היה שבערך בין עשרים לעשרים ואחת שעות ביממה הוא צריך להתפלל. הוא עשה לו סידור של תפילות, היה לו סידור של תפילות, רב שמואל אייזיק אחר כך לא היה לו זמן לא היה לו זמן לדבר אפילו עם בני ביתו מרוב שהוא כל היום רבנו הוליך אותו בדרך כזאת שכל היום הוא היה רק צריך להתפלל עשרים עשרים ואחת שעות הוא היה בתפילה אחר כך רבנו אמר אחרי שרבי נתן הכיר את רבי שמואל אייזיק הוא ראה בן אדם בכלל מופשט מהעולם הזה לגמרי הוא היה אחד מהתלמידים הגדולים של רבנו הוא נהיה אחד התלמידים הגדולים של רבנו אז, אז רבנו אמר לרבי נתן אני מוליך את רבי שמואל אייזיק אני מוליך אותו על חוד הסכין זה הכל, זה הכל קשור לחלום שהוא רע. על החרב של השתי פיות, נמולר אותו על חוד הסכין, ובאמת הרב שמואל אייזק הפך להיות אחד מהצדיקים הגדולים. אז כל התורה, תורה ב' בליקוטי מוהרן, אמור לכהנים, ככה, ככה רבי נתן וכל התלמידים הבינו שלמעשה רבנו פירש עכשיו לרב שמואל אייזק את כל החלום שלו. אז בעזרת השם נתחיל לראות את התורה עצמה. והרבנו מתחיל במאמר אמור על הכהנים בני אהרון ואמרת עליהם לנפש לא יטמע בעמיו זה פסוק זה פסוק בפרשת קדושים סליחה בפרשת אמור ציווי על הכהנים שאסור להם להטמע למת זה בפשטות זה מה שהפסוק אומר כידוע הדרך של רבנו הייתה לבנות תורה שלמה מהלך שלם ולאחר מכן הוא מסביר את כל, את כל הפס, את, את הפסוק הוא מסביר על פי התורה שהוא, שהוא אמר אז רבנו עוזב את הפסוק בסוף הוא יחזור אליו. והבנו אומר איתא בספרה בספר דצניעותא, ספר דצניעותא זה מאמר של הזוהר הקדוש זה נקרא הספר הצנוע הכוונה הספר הנסתר זה מאמרים בתוך הזוהר הקדוש בפרשת תרומה וכתוב שם בספרה דצניעותא מנוקווה דפרדשקא משך רוח דחיי למשיחה מה זה נוקווה דפרדשקא? Uh, בארמית אה? מנקב החותם נמשך רוח חיים למשיח רבנו גם פה לא, לא ממשיך להרחיב מאוד בביאור הפסוק אבל קצת נגיד מה, מה אומרים מה מסבירים מפרשי הזוהר לגבי הפסוק הזה יש אנחנו יודעים דיברנו על זה קצת בעבר שגוף האדם נמשל לעולמות רוחניים למדרגות רוחניות להשפעות רוחניות הרבה מאוד גם הזוהר הקדוש וגם רבנו ארי הרבים שזה דרך המקובלים הייתה הרבה להסביר עניינים רוחניים, השפעות רוחניות דרך גוף האדם. יש מקום שנקרא נקב החותם. למעשה בעולמות העליונים יש שני מקומות שנקראים שנקרא, נקב החותם, אחד תחתון ואחד יותר עליון, ופה הכוונה לנקב העליון, זה, הכוונה זה מדרגה ומקום רוחני שנקרא נקב החותם העליון, ומשם מהמקום הזה נמשך רוח חיים למשיח בן דוד, ככה מסביר הזוהר הקדוש. בפשטות מהו הרוח החיים שנמשך לשם בעיקר בשתי בחינות ככה מה זה מסבירים מפרשי הזוהר בעיקר בשתי בחינות כשמתגלה האור הרוחני של הנוקבה דה פרדשקה דבר ראשון נמשכים רחמים וחסדים מאוד גדולים על עם ישראל זה ממתיק את כל הגזירות את כל הדינים מעל עם ישראל וטובה גדולה, גדולה מאוד קורית לעם ישראל כשנמשך רוח חיים משם דבר נוסף כתוב שכל החוכמה שעתיד משיח בן דוד לקבל ולגלות לכל עם ישראל ואז למעשה כשהוא יג... יקבל את זה והוא יגלה לנו את זה אז הוא יאיר אותנו מהשינה כי עכשיו אנחנו ישנים כל, ה... כל החוכמה שלנו כל ההשגה שלנו זה נקרא בבחינת שינה אז מה שאנחנו מבינים אנחנו חולמים חלום כמו שכתוב כמו שאמר שדוד... דוד המלך ה... היינו כחולמים אז ימלא שחוק פינו זאת אומרת שלעתיד לבוא תמלא הארץ דעה כמים לים מכסים אז אנחנו נראה שבעצם ישנו, כמה, ש... כמה, כמה זמן ישנו, כתוב, הזוהר הקדוש אומר שהשינה הכי טובה זה מצאת הכוכבים שש שעות, מהשש שעות הראשונות של הלילה זה השינה הכי טובה, אז זה ככה כתוב בזוהר הקדוש, מסבירים המקובלים שכוונת הדברים היא שצאת הכוכבים זה היה שהאדם הראשון חטא, אז יצא הכוכבים התחיל הלילה, אם הוא לא היה חוטא לא היה לילה, הוא חטא היה לילה, התחיל לילה עכשיו ששת אלפים שנה זה היה שש, שש שעות האלה שאנחנו ישנים בעזרת השם יבוא משיח צדקנו יהיה חצות לילה נתעורר מהשינה נתחיל זה, נתחיל להבין בכלל מה קורה איתנו מה, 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 מה הסיפור הזה של כל המאורעות ועתה אנחנו מסתובבים כי היינו, היינו כחולמים וכשזה יתגלה אז כתוב אומר דוד המלך אז ימלא שחוק פינו מה זה השחוק הזה שהתגלה אז שיבוא משיח צדקנו ששחוק פעם דיברנו על זה שרבנו אריה הקדוש כותב ששחוק אנחנו רואים שיש צחוק ויש שחוק וצחוק ושחוק זה לא אותו דבר ולמה התורה משתמשת דווקא במושג של שחוק ולא של צחוק כתוב על הקדוש ברוך הוא שהוא עכשיו יושב בשמיים ישחק למו לא יצחק למו ישחק למו העניין הזה של העניין של השחוק זה מסביר רבנו אריה הקדוש שבגימטריה זה פעמיים אור צחוק זה פעם אחת אור שחוק זה פעמיים אור אור בתורה כמו שכתוב ויאמר אלוקים יהי אור ויהי אור, אור זה דעת ואמונה. כשאדם זוכה לדעת ואמונה זאת אומרת שהוא קיבל אור, אור רוחני זה, זה דעת ואמונה. יש דעת ואמונה שאנחנו יכולים לקבל בעולם הזה. מה שאנחנו יכולים לקבל בעולם הזה זה בחינת צחוק. אבל מה שיהיה לעתיד לבוא שיתגלה נוקווה דפרדשקא שנמשך רוח חיים למשיח צדקנו ואז הוא יאיר לנו את זה הוא יגלה לנו את זה אז ימלא שחוק פינו, אז נגלה בעצם את, השכו, את הדעת הכפולה. מה זה הדעת הכפולה? את, נבין את, את הפנימיות של כל מאורעות העולם. כל אחד יבין את כל מה, ש, כל מה שעבר עליו. הבן אומר, שמשיח יספר לכל אדם, כל אחד יתקבל לכמה דקות למשיח, קודם כל צריך לעשות שעה התבודדות, עשר דקות ריקודים, עוד איזה עשר דקות שיחות חברים, עוד כמה דקות של תשובה, ואז אפשר יהיה להיכנס למשיח. לא כדאי ללכת, ל... כשהוא יבוא, לא כדאי ללכת אליו בלי התבודדות, סתם זה מיותר, הוא מיד ידע שלא התבודדת, הוא יגיד לך לך ליער, תחזור אליי אחרי שההתבודדות, מה באת אליי בלי התבודדות? אז, אז רבנו אומר שמשיח יגיד, יספר לכל אחד מה נעשה איתו, ואז עם מלא שחוק פינו, אז אנחנו נצחק, בבחינה של שחוק, למה? כי אז ישנו שני, שני חברים, ראובן ושמעון, היו אצל המשיח, בדיוק הם יצאו, אז שניהם לקחו כיסאות והם יגידו בוא נספר לך אנשים מה הוא אמר לך, מה הוא א� ואז הם יתחילו לדבר ביניהם. אז ראובן יתחיל לספר לשמעון, אתה זוכר, לפני כך וכך שנים, היה לי איזה בעיה ודיברתי איתך לאט, אתה זוכר איך, באיזה צמצום הייתי והייתי בכעס והייתי בעצבות, אז, אז הוא אמר כן אני זוכר את זה, ולא חושב שאני זוכר את זה, הוא אמר אז המשיח סיפר לי מה זה היה, אז אתה יודע עכשיו אנחנו רק צוחקים על מה שהיה, שיהיה כזאת שמחה שנראה אז, אז... אז התגלה איך כל המאורעות של כל ענייני העולם, מהקטן ביותר עד הגדול ביותר, איך זה הכל היה בעצם להצמיח טובה אחת, נצחית גדולה לכל עם ישראל. ואז כל אחד, על מה יצחק? מה זה יהיה, אז אם עלי שחק פינו? שהיה לנו הרגשה שיש פה משהו לא לטובה. היינו עצובים, כעסנו, הקפדנו, קינינו במשהו. אז התגלה השטות שבכל זאת, בכל הבחינה הזאת. אז זה נקרא זה הדבר הזה הבחינה הזאת נקרא חוכמה סתימה ככה לשון הזוהר הקדוש והמקובלים יש מקום רוחני והחוכמה סתימה שזה סוד ההתגלות של הדעת האמיתית כל מה שקורה באמת זה יאיר דרך הנוקבה דפרדשקא למשיח בן דוד והוא יגלה לנו את זה הוא יאיר את זה לכל העולם על זה נאמר ותמלא הארץ דעה כמים לים יחסים, וביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד רבנו אומר בתורה ד' שאדם ידע איך שכל מאורעותיו היו לטובתו איזה טובה גדולה היה מכל מה, ש... מה שעובר עלינו אז זה הבחינה הראשונה מה שרבנו אומר שרבנו מתחיל במאמר הזוהר שמנוקווה דפרדשקא נמשך רוח חיים למשיח אז זה בשתי בחינות א' זה מדבר על גילוי חסדים ורחמים אין סופיים על עם ישראל זה דבר אחד דבר שני על גילוי החוכמה האמיתית על הפנימיות של כל מה שקורה היום בעולם, כל מה שקורה בכלליות, בפרטיות, לכל יהודי, לא רק עכשיו, אלא מבריאת העולם ועד עד הגאולה. הכל יתגלה בבחינה הזאת ברוח החיים שנמשך לנגרד פרדשקה. אבל המקום הזה הוא בוודאי גבוה מאוד. הגבוה הזה, המקום הזה הוא מאוד גבוה, והמקום הזה גם נקרא אצל התנאים שידעו את הסודות של התורה, היו קוראים למקום הזה בלשון כינוי, בעל החותם. ככה הם היו קוראים לזה בעל החותם. לכן כתוב בזאור הקדוש שרבי מנונה סבא היה אומר אני מתפלל לבעל החותם. מה הכוונה אני מתפלל לבעל החותם? אני, מת, אני מתפלל שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו שיפתח האור הזה והשפע הזה מענוג פרדשקה. זה, זה מה שכתב. ובאמת היום המקום הזה הוא גנוז מאיתנו, הוא סתום. אנחנו לא, עדיין לא זכינו להגיע למקום הזה. לכן אומר רבנו שברגע שהתגלה המקום הזה אז התגלה לנו גם הבחינה שזה נלמד מתוך המקום הזה כמה גדול הכוח של התפילה למעשה כל כוחנו אין כוחם של אלה אלא בפיהם ויעקב אבינו אומר בחרבי ובקשתי לקחתי מיד האמורי וידוע מה שאונקולוס מתרגם בצלותי ובאותי בתפילתי ובבקשתי לקחתי מיד האמורי שכל העניין של כיבוש ארץ ישראל הן ברוחניות והן בגשמיות שזה למעשה רבי נתן כותב כל המלחמות של האדם היהודי הכל זה, היה, אנחנו צריכים לדעת הכל בנוי למעשה על הנקודה של התפילה לכן אומר רבנו מיד בממשיך הוא אומר כי עיקר כלי זינו של משיח הוא התפילה שהוא בחינת חותם אז רבנו מקשר את עניין נוגבה דפרדשקא שזה החותם לעניין של התפילה וכמו שכתוב בתהילים ותהילתי יחתום לך ומשם עיקר חיותו וכל מלחמתו שיעשה וכל הכבישות שיכבוש הכל משם כמו שכתוב על המשיח ועריכו ביראת השם שזה בחינת חותם, וזה עיקר כלי זנו. כמו שכתוב בחרבי ובקשתי ופרש רש"י תפילה ובקשה וכמו שכתוב לא בקשתי אפתח באלוקים הללנו שזה בחינת תהילתי אחתום לך אז רמנו מתחיל, מתחיל את התורה להאיר בתוכנו את הכוח של התפילה רמנו אומר שמשיח יעשה את כל העבודות, כל המלחמות, כל תיקון העולם, זה יהיה רק על ידי תפילה. ועל זה רבנו אמר, ש, שהמשיח לא יצטרך לירות שום כדור, לא צריך פצצות אטום, הוא לא צריך, לא צריך שום אמצעים של טנקים, מטוסים, כל זה, זה דמיונות של העולם הזה. המשיח יעשה את כל העבודה, את כל המלחמות, הוא יעשה על ידי תפילה. מסביר, רבי נתן כותב בלקותי הלכות, האם התורה הזאת, הפסקה הזאת על כל פנים זה נאמר למשיח זה חיזוק למשיח תדע אתה שכל המלחמות תעשה רק בכוח התפילה מסביר רבי נתן ודאי שלא רבינו התכוון שכל בירורי הגאולה כל אדם יש לו נקודת משיח בתוכו זה נקודה פנימית זה, זה שורש הנשמה של האדם רבי נתן מסביר שרבנו התכוון להגיד לנו כל המלחמות של כל אחד מאיתנו שנקראות מלחמות משיח שזה למה זה נקרא מלחמות משיח שזה המלחמות והבירורים לפני הגאולה, מה שאנחנו נעבור לפני הגאולה. רבינו, רבי נתן כותב, שרבנו אמר לנו, קודם כל צריך לדעת, לא נוכל להתקדם, לא נוכל לעשות שום דבר בלי הכוח של התפילה. עיקר כלי הזין, אף על פי שלעם שלהד... ישראל, ברוך השם יש לנו עוד כלים, עוד כוחות, הלימוד התורה ודאי זה דבר גדול מאוד ועצום מאוד, עשיית חסד, צדקה כל המצוות, כל דבר ודבר זה נותן כוח לנשמה היהודית. אבל רבנו אומר, רבנו גילה לנו, הדגיש לנו מאוד את הנקודה הזאת, אבל עיקר כלי זה נו של משיח, וכל הבירורים שאנחנו עוברים זה על ידי הכוח של התפילה. והבחינה הזאת, הנקודה הזאת של התפילה, מסביר אבי נתן, בוודאי זה כפשוטו כל תפילה שבעולם. הכוונה, בין אם זה תהילים, ניקוטי תפילות, תיקון הכללי, שחרית, מנחה ערבית, התבודדות. כל דרך של תפילה הכל כלול בכלי הזין וברגע שאדם פונה לדבר עם הקדוש ברוך הוא וזה לא משנה כרגע לעניין הזה זה לא משנה אם זה דרך התפילות המסודרות דרך התהילים דרך ההתבודדות כל זה זה כלול בנקודה הזאת שזה נקרא עיקר כלי זינו של משיח אומר אבינתן <coughs> תפילה נקראת עלמא דאיטקסיה ברור הדבר שאנחנו לא יודעים איפה היא פועלת איפה היא פועלת התפילה ומה מה הפירות ומה נעשה בעקבות התפילות שלנו, מדוע לא? כי זה הבחירה, כאילו היינו יודעים מה עושה תפילה אחת אז לא היינו מפסיקים להתפלל, אז לא הייתה בחירה, אז היינו יודעים שכל הבריאה זה בעצם כוח התפילה, העולם מלא, רבנו אמר, העולם מלא דמיונות, בפרט עכשיו בתקופה שלנו, כדי להגביר את עניין הדמיון, את כוח המידע מבעולם עשו מסכים, ברוך השם היום בכל בית יהודי, לא רק יהודי אבל אנחנו מדברים על היהודים, בכל בית ברוך השם יש בבית מתקדם נאור יש שלוש מסכים לפחות ומשתדלים לעשות שלפחות בחדר אחד יהיה מסך מקיר על קיר מהתקרה הזה שכל הדמיונות של העולם יוקרנו כל הזמן 24 שעות יש היום אפשרות לחבר את זה ש24 שעות הדמיונות יזרמו לך לתוך הבית אתה תיכנס לתוך הבית, באת מהרחוב עבר עליך מה שעבר לך אתה נכנס עכשיו לעולם דמיונות יותר פנימי, עוד יותר זה, רק, רק אל תפסיק לחשוב על דמיונות. היצר ה... אז זה בחינה שהבן אומר, לא נוכל לברר את העוצמה הזאת שיורדת לעולם, של המדמה שיורד לעולם, לא נוכל לברר את זה בלי תפילה. מדוע? כי אנחנו צריכים, כדי להינצל מכל דמיונות העולם, כדי להינצל אנחנו צריכים, אנחנו חייבים כוח גדול מאוד, איזה אור, איזה שפע גדול שישמור עלינו. אומר אבי נתן מה רבנו התכוון, שאומר עיקר קלייזנון של משיח, שכל הבירורים יכולים להיות אך ורק על ידי השנ... שנמשיך את השמירה, את ההשפעה הזאתי בדרך התפילה, וזה יכול, זה ישמור עלינו, זה נקודה אחת אנחנו רואים, מה שאנחנו רואים היום את כל ה... מה שקורה בעולם, שזה הכל כמו למעשה כל העולם, באמת מי שקצת מתבונן ביישוב הדעת הוא אומר זה, זה סרט של ליוו, זה הכל שטויות והמעניינים, זה, זה הכל רק דמיונות זה אנשים רודפים והם, והם בטוחים שהם כובשים את העולם והם שולטים ו, וזה ו, ואם היה להם, הרבנו אומר, אם היה להם חמש דקות של יישוב הדעת הוא היה נזכר, תשמע, אתה עוד כמה שנים אם יהיה לך זכות אז איזה תאילנד יוביל אותך ב על כיסא גלגלים ברחוב אתה תספור את האוטובוסים כשעוברים ברחוב, אם יהיה לך זכות ורודפים אחרי העולם כאילו יש לו עכשיו איזה 700 שנה לחיות זה אנשים אולי חושבים שאנחנו חוזרים לשנים הראשונות ותקופת אדם הראשון אז אתה לא שם לב שאתה בן אדם בן 60, רודף אחרי הצלחות העולם הזה אחרי כבוד העולם הזה קודם כל לא בטוח שיהיה לך זכות בכלל לתאילנדי אבל אם אין לך זכות אתה תספור אוטובוסים עוד כמה שנים אתה סופר אוטובוסים אבל אדם נכנס לתוך המסעות הדמיוניים האלה חושב מי יודע מה אני הולך להשיג פה חמש דקות של התבודדות אתה תראה אחרי מה אתה רודף אך, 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 מה, מה תשיג בכלל בכל זה? אז זה הטיה אחת. אבל יש בחינה קצת יותר פנימית ש... של ברורי משיח, וזה מה שעובר היום על כולנו. מה שעובר על כל אחד ואחד. זה משברים בתוך האדם, בתוך האדם עצמו. אם זה בפרנסה, אם זה בשלום בית, אם זה בחינוך ילדים. יותר קשה מהכל זה מה שעובר על האדם עצמו. העולם עכשיו מה הרי העולם עכשיו מחכה לגילוי משיח אז כתוב בתורה מה יהיה לפני גילוי משיח התורה מספרת לנו באמת איפה זה כתוב בתורה הפסוק השני של התורה כתוב הארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום ורוח אלוהים מרחפת על פני המים רוח אלוהים מרחפת על פני המים אומר בעל הטורים גימטריה רוחו של משיח אז רוח אלוקים מרחפת על פני המים זה רוחו של משיח אז התורה אומרת לנו מה יהיה לפני זה לפני, לפני רוח אלוקים והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום זה כל פעם אדם בדור שלנו אדם יצטרך לעבור עוד חושך ועוד תוהו ובוהו ועוד משבר והכי קשה זה שאדם כבר כל... מגיעים למצבים שהאדם אומר תשמע אני בכלל לא יודע מה רוצים ממני אני לא מבין בכלל מה רוצים ממני אז מישהו סיפר לי אני אמרתי בטעות עד לפני כמה חודשים אמרתי בטעות שישים אחוז במדינת ישראל משתמשים בתרופות הרגה לפני חודש ניגש אליי מישהו אחרי שהוא אמר לי אתה חייב להתעדכן מתי שמעת את ה-60 אחוז? אמרתי לו באמת לפני חמש שנים. הוא אומר לי אתה לגמרי לא מעודכן היום זה כבר 80 אחוז 90 אחוז זה כבר זה כל העולם מלא תרופות הרגה. למה? לא יכולים לסבול את מציאות והארץ הייתה תוהו ובוהו. זה כל שנייה מתחדש איזשהו משבר חדש מכיוון חדש. עיקר מה שרבנו אומר מלחמתו של משיח בעל ידי התפילה בעיקר זה הולך על הנקודה הזאתי בסדר ברוך השם אדם שקצת לומד תורה קצת התקרב לרבנו קצת מתבודד אז הוא יודע ש, שמה שקורה בעולם זה סרט זה סתם דמיונות זה הפקה זה... <אף> של ועוד, היום זה הכל כזה סתם זה הכל סתם דמיונות אז זה קצת זה קצת אדם לומד שיעור אחד בגמרא הוא כבר רואה את הדמיונות של העולם הזה אבל מה שיותר קשה אצלנו זה כל המשברים שעוברים כל המשברים שעוברים עלינו בחיים שלנו אדם אומר טוב בסדר, מן הסתם רוסיה ארה״ב זה דמיון, זה אני יכול להבין. מדברים על פצצות אטום בסדר זה דמיון. אבל הנה, הנה בתוך הבית שלי, זה כל יום פצצת אטום בתוך הבית שלי. איך, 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 עם זה איך אני מתמודד, איך אני מתמודד עם הדברים האלה. אז זה מה שרבינו אומר פה, זה עיקר ההלכה למעשה לגבינו, זה הולך על הנקודה הזאת. מה שרבינו אומר עיקר כלי זינו של משיח זה תפילה, זה הולך על המלחמות שאנחנו עוברים בתוכנו. ומה מה, מה חז"ל אומרים? חז"ל אומרים קשה תרבות רעה בביתו של אדם ממלחמת גוג ומגוג. מלחמת גוג ומגוג זה, זה עשרת אלפים טילים גרעינים שארה״ב יזרקו עוד צפון קוריאה והודו יחזירו להם וסין תתערב פה והכל יהיה בלאגן. זה גוג ומגוג. אבל הבעיה שאדם עובר בתוך עצמו הבית זה לא רק חייב להיות עם המשפחה שלו הבית זה גם האדם עצמו מה שאדם עובר בתוך הדלת אמות הפרטיות שלו זה יותר קשה חז"ל אומרים קשה תרבות רעה בביתו של אדם מה שעובר בתוך האדם מכל, ה, מכל ה, מה שקורה בעולם אומר אבנו איך אדם יעבור את זה איך אדם יעבור את זה אם אדם יש אנשים שהם מאוד מעשיים יש להם ברוך השם תושייה גבורות עצות הם יודעים איך להתמודד עם בעיות בחיים זה האנשים שבסכנה הכי גדולה לפני הגאולה הם, הם בסכנה הכי גדולה למה? יש בעיה מה הוא יודע? יש בעיה נלחמים מתמודדים איתה ברוך השם כבר שבועיים הוא נלחם עם איזה בעיה הוא פתר את הבעיה באמת הוא יודע איך להתמודד עם בעיות הוא פתר את הבעיה בלילה הוא הלך לישון והוא אמר קריאת שמע למיטה והוא כל כך, כל כך רגוע הוא כל כך שמח הוא אומר ברוך השם פתרתי את הבעיה עכשיו יהיה איזה תקופה של נחת אני יודע דברים עוד איזה חודש או שלושה שבועות אולי יהיה עוד איזה בעיה הוא לא יודע הוא הלך עכשיו לישון בבוקר שהוא אמר מודה אני נפלה פתקה לידיים שלו הוא לא שם לב כתוב שם ארבע בעיות חדשות שכל אחת היא פי ארבע מהבעיה הקודמת. זה הארץ הייתה טובה ובואו, זה המציאות שאנחנו היום נמצאים בה. זה בכלל לא תלוי בנו, זה לא שאנחנו עושים את הבעיות, זה פשוט יורד. זה יורד, יורד מלמעלה. אז הבנו אומר, ואנחנו גם לא מבינים בכלל מה רוצים מאיתנו. בכל המהלכים האלה, אדם אומר, תשמע, אני, אני לא יודע. רבנו אומר, היסוד הראשון, זה מה שרבנו אומר. שזה על ידי התפילה, רבנו אומר, קודם כל, אתה צריך לדעת דבר ראשון אתה לא אמור להבין לפני הגאולה אנחנו בכלל לא אמורים להבין מה קורה ואיך איך, רבנו מיד אומר לנו מה תעשה מה תעשה תדע לך העניין של התפילה העניין של התפילה זה ההתבודדות ההתקשרות עם הקדוש ברוך הוא זה ישמור על האדם לכן רבי נתן כותב בהלכות ברכות השחר הלכה אה מי שיש לו כל יום התבודדות ככה זה הלשון של רבי נתן הוא נכנס תחת כנפי השכינה והשכינה שומרת על האדם והשכינה שומרת עליי אני עושה כל יום שיט בודדות אני אמשיך לעבור זה כבר זה לא, זה לא מצד שיש פה זה התיקונים שאתה צריך לעבור אבל תדע לך שומרים עליך כל עוד אתה הולך בדרך הזאת כל הזמן 24 שעות כפול 7 יש לך שמירה כל הזמן שומרים עליך אתה לא תיפול אתה לא תיטעה מהדבר הזה אז זה הנקודה זה מה שרבנו אומר שהתפילה זה הרי תפילה זה לשון של התחברות והתקשרות עם הקדוש ברוך הוא, זה, זה הבחינה של התפילה, שאין לנו דרך, אין דרך אחרת, רבנו אומר, אין דרך אחרת להתמודד עם כל המשברים, כל הבחינה שנקראת הארץ אתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום, שלפני לפני ביאת משיח צדקנו, אין לנו דרך אחרת אלא אל זאת, לא, האמת אם נדייק יש דרך אחרת, אפשר לקחת כדורים, שאדם ייכנס לאיזה בועה, והוא יבקש שיגיד לי אשתו, מתי שתשמעי, אני כבר לא אשמע את התקיעה של השופר, כי אני כבר יותר מדי מטושטש, לא שומע קולות, אבל אני שומע קולות אולי מאיזה עולם אחר, אבל פה אני לא שומע קולות, תגידי לי שבא המשיח אני אפסיק להשתמש בכדורים, אז אני אקח רטלין, אני, לא, קלונקס, לא משנה יש רשימה, זה לפני כמה שנים אמרתי לאיזה יהודי, השבוע הזכיר לי את זה, אמרתי לו אמר, אמר, אתה רוצה להתעשר? אמר לי אמר, כן, אמרתי לו כן. אמר, תפתח מפעל תרופות הרגעה אז הוא לא האמין לי, הוא חושב שאני סתם צוחק. שבוע הבא, לפני כמה ימים הוא בא ואמר לי, תשמע, אם הייתי שומע הייתי היום בגללר כבר, או היום הייתי שומע בקולך. אז זה, כי הארץ הייתה טוב עבור. זה בחינה, נוס... עוד בחינה בדבר הזה. עוד נקודה, שאולי היא הנקודה שהכי קשה לברר את זה, את הבחינה הזאת, שרבנו אומר בשיחות הר"ן, בשיחה ג', בשיחות הר"ן, רבנו אומר שם, שיש בחינה שמעבירים את האדם ניסיונות עצומים ונוראים, ממש עצומים ונוראים עם עצמו, עם היצר רע שלו. מגבירים אצלו את היצר הרע, יש ווליום, כפתור, כפתור. ולפעמים, לפעמים אדם אומר, בטעות הגבירו את הווליום אצלי, אני לא יודע מה קרה פה. איזה, אדם הולך לשאול, בתמימות ובפשיטות, פתאום באמצע הלילה, הוא מרגיש, וזה, וזה, צריך לדעת, זה לא אחד, לא שתיים, וזה, ויש כמה מניינים לזה. לדבר הזה שאנשים ב-12 בלילה, ב-01 בלילה מרגישים שהם פשוט נשרפים בשיגעונות אין סופיים ואז האדם נבהל, האדם מפחד, אומר מה זה? איזה מין יצרה תוקף אותי? מה קורה פה? יש בשיחה ג' בשיחות הר"ן רבנו אומר על הנקודה הזאת, רבנו אומר דבר פלאי, אולי יש פה שיחות הר"ן? מישהו מהבית כנסת? אם יש שיחות הר"ן רבנו אומר על זה דבר פלאי הדבר הזה אם זה הגיע אז נקרא את זה רבנו uh, אומר ויש בעבירות ישראל ככה רבנו זה הלשון של רבנו ויש בעבירות ישראל סטרי נסתרות ויש עניין שזדונות מתהפכים להיות זכויות וזה לא מובן רבנו לא מסביר שמה הוא אומר את זה בלשון מאוד קצרה הוא, אומר, מא, הוא מאוד מקצר שמה בלשון הוא אומר אבל איפה שמענו יש בעביר, בעבירות יש סיט... ס... סתרי נסתרות, הלשות של רבנו, סתרי נסתרות. אם אין אז לא משנה. אז יש בזה סתרי נסתרות, איזה סודות יש בדברים האלה? איזה סודות יכול להיות בעבירות? יש מצווה, יש עבירה, מה זה סודות? אז רבנו אומר, רבנו אמר זה דבר מאוד עמוק. לפני ביאת משיח צדקנו, יצטרכו לעבור כאלה מלחמות עם היצר הרע, שבוודאי לא יוכלו לעמוד בזה. זה בכלל לא שאלה, זה בוודאי לא יוכלו לעמוד בדבר הזה. אז בא הבן אדם ואומר, אבל אני, אולי אני רציתי, אולי זה לא הבחינה הזאתי. אז ה, ה, יש גמרא ידועה, שהצדיקים מביאים את הגמרא הזאתי, גמרא במסכת כתובות, שהגמרא שמה דנה לגבי אישה, אישה שהיא נאנסה, אבל אה, באיזה אופן זה היה? אישה שנאנסה מותרת לבעלה, אז אם הוא ישראל. אז שמה הגמרא אומרת שהיה תחילתו באונס, סופו ברצון. באמת תפסו אותה, אבל uh, תוך כדי זה התגבר עליה עץ הרע והיא אמרה אני רוצה, באו להציל אותה, אמרה אל תצילו אותו, אם אתם תצילו אותי ממנו אני אשלם לו כסף. אז זה נקרא תחילתו באונס וסופו ברצון, הגמרא שואלת שם, דנה, האם, יישר כוח. Uh, אז uh, שם הגמרא דנה איך, איך, איך נסתכל על המצב הזה, זה יקרא אונס או רצון? אומרת הגמרא זה נקרא אונס, מה היא יכלה לעשות? אז זה, זה המצב, מה זה הסיפור הזה? הסיפור הזה של הגמרא, מי זאת האישה הזאתי? זה כל הדור שלנו, תחילתו באונס, סופו ברצון. שהיצרה מתגבר בכאלה עוצמות על האדם, עד שהאדם אומר אני רוצה. אבל זה לא אתה רוצה, כבר הביאו אותך למצב שתצעק אני רוצה. אז זה רבנו רמז, יש בזה סטרי נסתרות, יש בזה סודות מאוד גדולים, פעם דיברנו על זה באיזשהו עניין, אבל העיקר, מה עושים הלכה למעשה? אז יש פה כזאת הנהגה, שאנחנו לא מבינים, מילא, בעולם שהעולם השתגע בסדר פחות מעניין אותנו זה שאנחנו עוברים משברים בסדר זה קשה הבנו יש עצה יש דרך תפילה אבל מה נעשה עם עצמנו איך נסתדר עם היצרה שלנו אז רבנו אומר כך הוא אומר באיזה שיחה ג' בסוף השיחה הוא התחיל את השיחה רבנו ואומר הפליג מאוד בגדולת הבורא יתברך התבר, שמו ואי אפשר לברר, לבאר זאת בכתב ואמר כי לגדולת הבורא יתברך אין שיעור כי נעשים דברים נוראים בעולם נפלאים ונוראים מאוד ואין יודעים כלל. היינו שעדיין אין לנו יודעים שום ידיעה כלל וכלל לא. בכלל אנחנו לא מבינים מה קורה. אוקיי אז לא מבינים הלכה למעשה אז רבנו אומר מה הלכה למעשה בתוך השיחה הזאת בתוך השיחה הזאת רבנו אומר וגם הפליג מאוד בגודל מעלת התשובה ואפילו כשנופלים מאוד חס ושלום וכל אחד נפל למקום שנפל רחמנא ליצלן אף על פי כן אסור לו לייאש עצמו כי תשובה גבוה למעלה מן התורה ועל כן אין שום ייאוש בעולם כי אם יזכה יהיה נעשים מעוונותיו עניין אחר לגמרי וכמו שאמרו חכמינו זכרונם לברכה שנתהפכים מעוונות לזכויות ויש בעניין זה סטרי נסתרות. חכמינו אומר זה הסודות הכי גדולים של התורה זה הדברים האלה מה עובר על נשמות ישראל הכל זה טוב ויפה הלכה למעשה מה נעשה יש כזאת מציאות אז מה נעשה במציאות הזאת אז פה רבנו זה השיחות הר"ן זה יקרא אה, קיצור שולחן ערוך ילקוט יוסף פסק הלכה רבנו אומר יסוד ופסק הלכה לא אל תסתבך מה, מה ההלכה למעשה יש סטרי נסתרות אנחנו לא מבינים כלום הבנו שלא הבנו אנחנו לא מבינים כלום מה נעשה רק הכלל שמכל הנפילות והירידות שבעולם יכולים לחזור אליו יתברך בנקל רבנו אומר מכל הירידות אין ירידה בעולם שאי אפשר לחזור אליו בקלות רבנו אומר והעיקר שהכל תלוי בו שלא יהיה מייאש עצמו מלצעוק אל השם ולהתחנן ולהתפלל אליו יתברך תמיד. זה כל הנקודה. זה ההלכה, זה השולחן ערוך. קיצור שולחן ערוך. זה ילקוט יוסף. זה ילקוט נחמן. ילקוט רבנו. זה השיחות הרעי. רבנו אומר מה הלכה למעשה? אל תפסיק לצעוק אל השם. לא משנה לאיפה אתה הולך. לא משנה מה עובר עליך. אז, אז רבנו אומר אם את זה, אם נזכה לקיים את זה אנחנו יום אחד אנחנו נראה שרבנו יגלה לנו את הנקודה הזאתי איך יש סטרי נסתרות בכל העוונות? איך יכול להיות כזה דבר? אי אפשר להבין את זה. אנחנו לא יכולים להבין את זה. אבל רבנו אמר לנו, אנחנו מאמינים לו, רבנו אמר לנו, אתה רוצה שהכל יתהפך לזכויות, רבנו אומר, ו, ו, וה, והכל יתהפך לטובה גדולה מאוד, תקיים את ההלכה למעשה. אל תפסיק לצעוק אל הקדוש ברוך הוא, משום מקום, משום מצב. עכשיו, רבנו, פה, פה אמרנו, זה, זה קיצור, זה קיצור שולחן האור, זה הלקוט יוסף, אז רבנו קיצר בזה. אבל קצת נתבונן, בעומק הדבר באמת להבין, להבין כמובן שאנחנו אומרים להבין הכוונה זה טיפה מן הים להתבונן טיפה מן הים מה זה יש סטרי נסתרות בעוונות ישראל אדם עשה עבירה אז תחזור בתשובה תשלם על זה תעשה פדיון אולי תלך למקובלים תעשה תיקון ביום שני מי שירצה נגיד את זה בסוף יש תיקון של המקובלים בירושלים אז מי שרוצה יכול להשתתף בזה אבל מה מה אנחנו יכולים קצת להבין ממה שרבנו אמר שיש סטרי נסתרות? הרי כל העניין, מה שאנחנו עוברים, שהארץ הייתה תוהו ובוהו, להכין את עצמנו לרוח אלוהים מרחפת על פני המים, והיום האלוקים יהי אור, זה לגאולה. גאולה, כתוב בספרים הקדושים, גאולה זה מציאות אחרת לגמרי. אין לנו שום מושג ושום תפיסה במושג הגאולה. זה אנחנו יכולים היום לחשוב על דברים טובים ברוחניות בקדושה אבל עדיין זה שלא, שלא נטעה לחשוב שזה הגאולה הגאולה זה עולם אחר זה לברוא מציאות חדשה לגמרי אין לנו שום תפיסה והשגה בעצם להיכן העולם הולך זה יהיה כל כך טוב שאין לנו אפילו שיעור לשער בדעתנו עד כמה זה יהיה טוב ומה זה המציאות כי זה מציאות אחרת בעולם הזה אדם יכול להיות, להגיד אני הייתי במצב קשה וברוך השם עכשיו המצב טוב אז אתה מבין קשה אתה מבין טוב אבל צריך לדעת זה לא הטוב של הגאולה הטוב המציאות של הגאולה זה מציאות חדשה לגמרי שמעולם לא חווינו אותה מכיוון שמעולם לא חווינו אותה אז אנחנו אפילו לא יודעים בעצם מהי המציאות של הגאולה מכיוון שאנחנו לא יודעים מהי מציאות הגאולה אנחנו גם לא יודעים מהי דרך ההכנה לקראת הגאולה לכן מי שצריך להכין את הגאולה זה הקדוש ברוך הוא בעצמו הוא מכין אותנו לגאולה אנחנו לא יודעים איך, איך להתכונן לקראת הגאולה כי זה לא עניין של מצוות עניין של תורה אנחנו צריכים לקיים את המצוות אנחנו צריכים ללמוד תורה כי התורה מצווה עלינו אבל עדיין זה לא בגדר וזה לא מבחינה של הכנה לקראת הגאולה הכנה לקראת הגאולה זה עניין אחר לגמרי אנחנו באמת לא יודעים אבל כמו שאמרנו טיפה מן הים אנחנו יכולים קצת להתבונן בזה שמעתי את זה לפני הרבה שנים מהאדמוי פוריסוב רבא עקיבא שהוא היה... דיבר איתי קצת על הנקודה הזאת ואז הוא אמר איזה נקודה אמר, משאיר בן דוד זה נקרא האמת לאמיתה זה העומק עומק עניין האמת הוא אמר הוא הולך לגלות את האמת לאמיתה בעולם מה זה או איך אנחנו מתכוננים לקראת גילוי של האמת לאמיתה בתוך הנפש שלנו בתוך העבודה שלנו מה זה נקרא אמת לאמיתה אם אני אלמד 16 שעות בתורה ביום או אני אתפלל 16 שעות ואני כל כולי אעסוק בחסדים האם זה האמת לאמיתה? אז הוא אמר לי לא זה לא האמת לאמיתה האמת לאמיתה זה עניין אחר זה דברים טובים אבל זה לא זה עדיין לא נוגע בנקודה של האמת לאמיתה האמת לאמיתה הוא אמר זה שאדם מגיע לנקודה הפנימית שבתוכו שיודע אני לא רוצה שום דבר אחר חוץ מתקדוש ברוך הוא אני לא רוצה גם להיות גדול הדור לא רוצה להיות עשיר גדול לא רוצה להיות מזכי הרבים לא רוצה להיות בעל חסד אפשר לרצות את הדברים האלה וזה דברים טובים אבל זה לא האמת לאמיתה האמת לאמיתה זה נקודה הרבה הרבה יותר פנימית שלא תלויה בדברים האלה במה היא תלויה? היא תלויה בנקודה הזאתי, שבנפש האדם יש רצון אחד ואין רצונות נוספים ומה זה הרצון האחד? זה אני רוצה רק את הקדוש ברוך הוא ואני לא רוצה שום דבר אחר בעולם גם לא בקדושה אני לא רוצה שום דבר אחר גם הישגים ומדרגות רוחניות בקדושה גם לא זה באמת, זה באמת כן זה אמת אבל זה לא באמת לאמיתה. באמת לאמיתה שזה נקודה הפנימית ביותר זה שהקדוש ברוך הוא אומר אני לא רוצה שום דבר חוץ מאשר האדם אומר אני לא רוצה שום דבר חוץ מאשר את הדבקות ואת הקשר עם הקדוש ברוך וכל השאר זה אם זה כלים שיביאו אותי לזה מה טוב אם לא בטל ומבוטל. זה זה נקודה של משיח בן דוד זה, זה נקודת הגאולה ההכנה לגאולה שיתגלה אורו של משיח בעולם אנחנו אמרנו דיברנו על הפסוק השני מה, מה צריך לעבור לפני רוחו של משיח אבל שנזכה לרוחו של משיח מה כתוב בפסוק השלישי ויאמר אלוקים יהי אור ויהי אור אז יתגלה, האור, תמלא הארץ דעה יתגלה אור הגאולה בעולם כל ההכנה לקראת זה מה הקדוש ברוך הוא צריך מאיתנו בהכנה מה העבודה שלנו להכין למקום הזה שויאמר אלוקים יהי אור זה שאנחנו נגלה לפניו באמת לאמיתה, בעומק עומק הנפש שלנו, קדוש ברוך הוא, אנחנו לא רוצים שום דבר חוץ ממך. מה, מה, מה קורה? בינתיים, בדרך, בחיים שלנו, גם כשאדם ברוך השם הולך בדרך התשובה, ברוך השם הולך בדרך התורה, הוא יודע, זה האמת, הוא גם נוסע לרבנו, הוא גם עושה שעה התבודדות. היצר הרע גם יודע את הנקודה הזאת. מה הוא רוצה? הוא רוצה להסיט אותנו מהנקודה שלא נרצה את הקדוש ברוך הוא בשלמות. בהתחלה הוא יכול להציע לאדם פיתויים של העולם הזה אם אדם חזק בדעתו הוא אומר לו לא, לא לא שומע אותך לא רוצה ממך שום דבר אז הוא אומר לו טוב בסדר אני עוזב אותך זהו אני לא רוצה להכיר אותך אתה צודק אתה יהודי זהו אין לי מה לעשות איתך האדם אומר בליבו הוא חושב הוא התייאש ממני התפטרתי ממנו אז אמרנו כבר כמה פעמים שלאף אחד לא יהיה מידע מכזה שהעץ הרע הולך לעזוב איזה יהודי לפני רק משיח ישחט אותו עד אז לא יעזור שום דבר הוא פשוט שמע יש פה איזה בן אדם שהוא מאוד עקשן לא רוצה את אהבות העולם הזה לא רוצה ממון כל היום רק צועק נגד זה מה הוא עושה? הוא הולך יש אקדמיה יש כזה קורסים שהוא כל פעם עולה ממדרגה למדרגה בקורסים האלה היצרה הוא לומד טכניקות חדשות ואז הוא בא לנסות לפתות את האדם בפיתויים שבתוך הקדושה אז בסדר אז תרצה אוקיי אז תהיה תרצה להיות תלמיד חכם גדול זה, זה, מה זה לא טוב? זה, זה מצוין הוא מסית את האדם גם בדברים שבתוך הקדושה שאדם ישכח את נקודת האמת את הנקודה של האמת לאמיתה שאדם יהיה ברור לו בליבו בנפשו רוחו נשמתו חיה ויחידה אני לא רוצה שום דבר חוץ הקדוש ברוך הוא כשאדם יש לו את ה... כשזה מתברר בתוך האדם אז בוודאי שכל התורה והמצוות הכל זה נפלא זה דבר גדול מאוד אבל אם חסר הנקודה הפנימית אז גם לזה אין ערך בעניין הגאולה כי חייב את הנקודה הפנימית בנקודה של הגאולה ואז לפעמים היצר המטעה אותנו אחרי הכל הנחה שהיה ערום מכל חיית השדה הוא מבלבל אותנו הוא, הוא מסיט את מחשבתנו מסיט את טעתנו מנקודת האמת לאמיתה אז הקדוש ברוך הוא מרחם עלינו הוא רואה שאנחנו רוצים את האמת אומר רבנו פה דבר נורא מאוד יש בעוונות ישראל סטרי נסתרות מה הם אמרנו טיפה מן הים בסטרי נסתרות אדם ברגע שיש לו רצונות אמיתיים אם לוקחים אותו ויום אחד הוא שכח הוא נר... על נקודת האמת למיטה הוא נרדם יכול להיות לכמה ימים לכמה שבועות הוא נרדם זה אומר, אני, אני צריך מהיודעי הזה את הנקודת האמת מה הוא יכול לעשות לו? הוא יכול פה לתפוס אותו בצווארון שלו הוא אפילו לא ישים לב איך זה קרה הוא ירים אותו ככה באוויר ייקח אותו כמה רחובות או כמה אה, אולי לעיר אחרת זה לא משנה ופתאום האדם מוצא את עצמו בתוך איזה ביצה שהוא אפילו לא מבין איך הגעתי לפה הוא אומר מה השם מרחם תראה מה קורה איתי אז זה יכול להיות בגשמיות, זה יכול להיות גם בתוך האדם עצמו, זה אדם יכול לשבת בתוך, ה בתוך הבית, ברוך השם הכל בסדר ופתאום התוהו ובוהו צף לו בתוך המוח, הוא פתאום עובר, אומר מה זה הגויים בכלל לא יודעים לעשות עבירות, אני אלך לעבוד אותם, אני אלך לעשות עבירות, אין, לה, אין להם מוח יהודי, כשיש מוח יהודי בעבירות זה ידע לך לגמרי, הוא פתאום מרגיש שכל העולם הזה כל התאוות כל השיגונות, מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו ורואים את זה צריך לדעת כי כל אחד חושב שרק הוא עובר על זה ואם במקרה הוא דיבר עם איזה יהודי הוא אומר גם עליו עובר את זה זה לא זה על כולם עובר את הדבר הזה אין אחד שזה לא עובר עליו צריך לדעת מהגדולים מה ביותר עד מה הקטנים ביותר כל זה למה הקדוש ברוך הוא לוקח בן אדם שרוצה להתחזק שיש לו יראת שמיים ופתאום הוא יכול להתראות בשתיים בלילה באיזה פאב הוא בכלל לא יודע מה הוא עושה שם הוא כבר לקח משהו עישן משהו, משהו, משהו הוא שתה משהו ולא משנה הוא לא מבין הקדוש ברוך הוא כמו בחלום לקח אותו שם אותו במקום הזה שהתעורר תראה איפה אתה ש... מה הקדוש ברוך הוא אומר לו שכחת אותי לשנייה אחת שכחת אותי לשנייה אחת בוא אני אראה לך עכשיו איזה צעקות אתה תצעק עליי מהמקום הזה ואז ואז מתעוררת הנקודה של הפנימית זה נקודת היחידה זה נקודת החיה היחידה זה הנקודה הפנימית שבנפש האדם שהוא רוצה רק את הקדוש ברוך הוא אומר לקדוש ברוך הוא תראה איפה אני נמצא שמר... הוא צועק כאלה צעקות אז כתוב בספר פרי הארץ כתוב בפרשת השבוע ויהי בשלח פרעה את העם ולא נחם אלוקים דרך ארץ פלשתים כי קרובו פן יראו מלחמה וישובו מצרים מה, מה הפשט? למה הקדוש ברוך הוא לא לקח אותנו בדרך קרובה אולי יהיו מלחמות ואז נרצה לחזור למצרים אומר פרי הארץ מישהו מבין את זה? אז הקדוש ברוך הוא סובב אותנו במדבר דבר ראשון לאן הוא לקח אותנו? לים סוף מיד מה היה? מיד היה מלחמה עם המצרים עברנו את ים סוף, היה ניסים, עברנו את ים סוף, מה קרה? מלחמה עם עמלק אז לא רצה, לא לקח אותנו בדרך קרובה כדי שלא נגיע מהר לארץ ישראל אנחנו עוד לא מוכנים למלחמות מה עשה לנו? מלחמות מיד הביא אותנו למציאות לא של מלחמות אומר פרי הארץ, אז מה הכוונה של הפסוק? אומר פרי הארץ שהקדוש ברוך הוא אמר אני אכניס אתכם לארץ ישראל אני הבטחתי שיהיה אני הבטחתי שיהיה ניסים ויהיה נפלאות בכניסה לארץ ישראל אז אתם תשבו בארץ תשבו בארץ כל אחד איש יישב, יישב תחת נתות תחת גפנו הכל יהיה בסדר החיים mm -hmm. יתחילו לזרום יהיה בית מקדש אולי גם יהיה משה רבנו יהיה משיח הכל יהיה בסדר אבל מה את הצעקה שלכם את העומק הזה של הצעקה שאני יודע שאם אני אביא אתכם לים סוף אתם תצעקו כאלה צעקות אליי אחר כך מלחמת עמלק תצעקו אליי כאלה צעקות כל ארבעים שנה במדבר זה לא יהיה, זה לא יהיה לי, ככה פרי הארץ אומר. הקדוש ברוך הוא אמר אני מתגעגע לצעקות שלכם, לכן אני מסובב אתכם ארבעים שנה במדבר. ויעשב את העם כדי לשמוע את הצעקות של עם ישראל. אז זה, זה מה שרבנו אומר, שהצעקה הזאתי, שבאה מתוך ההסתרה העצומה, ואין הסתרה ליהודי, לאדם יהודי באמת אין הסתרה יותר גדולה שהיצר הרע משגע אותו, שהיצר הרע מתגבר על האדם ומשגע את האדם אין לך הסתרה יותר גדולה הקדוש ברוך הוא אומר לאדם תרד לתוך הביצה תרד לתוך התאוות תרד לכל השיגעונות רק למה אתה יודע למה אני מורד אותך לשם אני מתגעגע לצעקות שלך אני מתגעגע לדיבורים האלה שאתה מדבר איתי מתוך עומק עומק הלב אתה כבר חשבת שברוך השם אתה כן זה היה היסטוריה ברוך השם היה לי פעם יצר הרע התקדם, הייתי באומן בראש השנה, אני עושה התבודדות, אני לומד תורה, ברור השם, היצר הרע אצלי זה היסטוריה, אבל, אבל אני צריך להתפלל על החילונים, אני צריך להתפלל על עם ישראל שיחזרו בתשובה, שגם הם ינצלו ביצר הרע, הקדוש ברוך אומר, זה מה שאתה חושב? טוב, בוא נראה עוד שעתיים איפה אתה תהיה, תראה איך כמה, אתה תצעק על היצר הרע שלך, לא על היצר הרע של האחרים, כי זה, זה, זה נקודה זו נקודה. מה בעצם נעשה מזה? מה נעשה מהנקודה הזאת? כשאדם עובר את הבחינה הזאת, אז מהצעקה, מהתפילה, מהכאב שעובר על האדם, מה הכאב? למה אני רחוק מהקדוש ברוך הוא? אז כתוב בספרים הקדושים שעל ידי זה אדם, לאט לאט יותר ויותר מתגלה לו האמת לאמיתה שבתוך הנפש. שהוא באמת לא רוצה שום דבר, רק את הקדוש ברוך הוא. רבנו אומר שלפעמים קורים מקרים לא טובים לאדם, כי יש בתוכו טומאה נסתרת. ככה תאומה שהוא לא יודע, הוא לא הבחין בה, בהמשך שיחות הר"ן רבנו אומר את זה, הוא לא הבחין בה, אז הקדוש ברוך הוא, מה זה הטומאה הנסתרת? שעדיין יש לך איזה רצונות לעולם הזה, אתה יכול להיות ברוך השם, אתה לומד כל היום תורה, ברוך השם, אתה מתבודד, אתה מתחזק, אתה הולך לשיעורים, נסעת בראש השנה לרבנו, באמת זה דרך אמיתית, זה דרך, דרך נכונה וטובה, אבל עדיין יש בתוכנו טומאה נסתרת, שואל רבי נתן, מה זה הטומאה הנסתרת הזאת? למה רבנו התכוון? עדיין נסתר בתוכנו רצונות לעולם הזה. עדיין יש בתוכנו רצונות לעולם הזה. מה הקדוש ברוך הוא עושה? הוא אומר, טוב תתחזק, תתחיל להבין שהתורה והעבודת וה... השם וזה האמת, ואחר כך כדי להוציא את זה, להוציא את הדברים הנסתרים מתוכנו, רבנו הוא מביא אותנו עוד פעם להיפגש איתם. הקדוש ברוך הוא מביא את זה עוד פעם את האדם להיפגש איתם. פתאום זה צף בתוך האדם, הצעקה שהאדם צועק זה מה שרבנו אומר, והעיקר לא להפסיק לצעוק, מדוע? כי גם אם חלילה אדם נכשל במשהו, אבל אם הוא צועק, מה קורה עם הצעקה הזאתי? מהצעקה הזאת יוצא הרע החוצה. אז ככה אדם כל פעם מוציא עוד קצת רע החוצה, מוציא מתוכו את הרצונות הלא אמיתיים, הוא מוציא את זה החוצה. לכן הדור שלנו צריך לעבור את זה, כי, זה, כי צריך לבוא לבירור, לבירור שנקרא היחידה שבנפש, שזה נקודת משיח, שבתוך האדם שהאדם יהיה שלם, השלם בבחינה הזאת, אני לא רוצה שום דבר חוץ מתקדוש ברוך הוא. רבי שמעון בר יוחאי כותב, כתוב בזרור הקדוש, שלפני פטירתו, זה בעיד רזותא, כתוב, רבי שמעון אמר, ביום הפטירה שלו אמר, בחד אקטירנא התקטרנא, בקשר אחד נקשרתי. מה זה קשר האחד הזה שנקשרתי? מה הכוונה? אין לי שום רצון אחר בעולם, רק את הקדוש ברוך הוא. למה, למה רבי שמעון בר יוחאי זכה לזה? מכוח מה? <coughs> רבי שמעון בר יוחאי יכל להעיד על עצמו בחד אקטירנא את קטרנה זה השלמות, למה, למה דווקא רבי שמעון בר יוחאי זכה לזה? כי רבי שמעון בר יוחאי קיים בחייו, זה החידוש של רבי שמעון, שבחייו הוא קיים כי עפרת ולפרת שוב. 13 שנה היה קבור עד, עד הצוואר בחול, מי לומד לא תורה בתוך שהוא קבור בחול? מי, ראיתם פעם בן אדם שקבור בחול ולומד תורה? 13 שנה רבי שמעון בר יוחאי היה קבור עד הצוואר באדמה, זה רק מת קבור ככה באדמה, 13 שנה. אז כתוב בכל הספרים שרבי שמעון בר יוחאי המיט בתוכו את כל הרצונות, את כל הרצונות השונים. בשלוש עשרה שנה האלה הוא התקיים בו כי עפרת ולפרת שוב. לכן כתוב נעשה אדם נאמר בעבוריך, מה זה נעשה אדם נאמר בעבוריך? אדם הראשון, מדרגת האדם הראשון נעשתה בעבוריך, שאתה תזכה למדרגת אדם הראשון. שהבן ישחי כותב, שבעוד, עוד, עוד, עוד צדיקים כותבים, שרבי שמעון בר יוחאי זכה למדרגת הדם הראשון לפני החטא. מה זה הדם הראשון לפני החטא? הדם הראשון לפני החטא זה חד חדקתירא ומת קטרנא. אין לי שום רצון רק את הקדוש ברוך הוא. רוצים מאיתנו את הדבר הזה. מוליכים אותנו בבחינה כזאת, בבחינה כזאת מוליכים אותנו. אבל אנחנו, קושי אנחנו, איך, איך מוליכים אותנו? על זה רבנו אמר זה סטרי נסתרות. שדווקא מהשול תחתיות בארץ אתה תוהו ובוהו נגיע לבחינה הזאתי נגיע לנקודה הזאתי שמרוב שאנחנו כן נרד הדור לא מצד בחירה אף אחד לא בוחר לרדת אנחנו בוחרים לעלות אנחנו משתדלים לעלות מתפללים על זה אבל מה שההשגחה כבר ההנהגה תעשה איתנו תעביר אותנו את הבחינה הזאת אז אנחנו צריכים ללמוד כלל גדול כל מה שקורה לנו אם אדם היה אצל רבנו, אדם יש לו יראת שמיים, אדם רוצה את האמת, אדם רוצה את ה... הוא אומר, זהו, השם, אתה אמת, תורתך אמת, הקדושה זה אמת, אני רוצה את זה. אז באמת, הוא לא רוצה דבר אחר. אז כדי להוציא, לברר את כל הדקויות שבתוך הנפש, על זה זה המלחמות, זה נקרא מלחמות משיח. מלחמות משיח זה על, על הדקויות שבנפש, על הרצונות הלא אמיתיים שבנפש, שעד משיח בן דוד אפשר להסתדר עם זה. אתה יכול להיות צדיק, עד משיח בן דוד אתה יכול להיות צדיק. אם הרצונות הלא טובים, אפשר להסתדר, בסדר, אז יש לו איזה רצון לא טוב בנפש. הוא לא עושה מזה עבירות, הוא לא מדבר מזה לשון הרע. ואם כן, אז פעם בחודשיים הוא יעשה תשובה לפני יום כיפורים. אז מה הבעיה? אבל כל זה נכון, כל זה נכון עד מדרגת משיח בן דוד. מדרגת משיח בן דוד זה צריך נקיות שלמה. ומהי הנקיות? שאין רצון אחר חוץ מהרצון להתקרב לקדוש ברוך הוא. לכן אנחנו לא מבינים מה נעשה איתנו. כל הבירורים נותנים לבן אדם שלושה חודשים לעבוד את הקדוש ברוך הוא במדרגה של רבי שמעון בר יוחאי והוא אומר זהו ברור השם אני, אני 90% אני רבי שמעון בר יוחאי בקורקר הוא מתעורר והוא אומר אני לא יודע אם יש גוי אם רצ... תעבוד כאלה כמו שלי הוא לא רוויל ואז זה עולה משוגע מה, מה איך זה יכול להיות כל הדברים האלה הפנימיות העומק של הדבר הזה כי זה בירור אחר לגמרי ונראה אצל מי אנחנו רואים שזה יתקיים במשיח בן דוד למה קוראים למשיח בן דוד דוד חי לפני יותר מאלפיים שנה למה קוראים לו משאיר בן דוד הוא הבן שלו הוא הבן ברוחניות גם נכון שבן אחרי בן אבל הוא לא בן דוד אלא ברוחניות הוא בנו של דוד המלך ולכן דוד נלמד על דוד נראית כל, כל הבחינות של הגאולה הכל זה קורה בתוך החיים של דוד המלך דוד המלך כותב רבי צדוק רבי צדוק כותב בספר בפרי צדיק בפרי צדיק רבי צדוק כותב כל ימי חייו של דוד המלך הוא הרגיש שהוא הפושע הכי גדול בעם ישראל. מה כל הנקודה שלו הייתה? לא להתייאש. הוא אמר לא יודע בטח יעשו לי איזה בודקה בגן עדן. זה מודל הקדוש ברוך הוא שלא נפלתי בידי המלאך ממונה על הגיהנום. לא נתן למות רגליי. טבעתי בטיטה יוון. מבטן שול צעקתי אליך. כל זה דוד המלך זה לא... פעם אמרנו שיש היום אתם יודעים איך משוררים מודרניים כותבים שירה אתם יודעים זה, שמעתי פעם איזה משורר מודרני שהוא הסביר, זה, זה נקרא השראה, צריך השראה, שירה זה יורד ממקום גבוה, צריך השראה. ובדרך כלל זה טוב מאוד לעשות את זה, ככה שמעתי מהמשוררים המודרניים. בשתיים בלילה, טוב שיורד גשם בחוץ, את התריס פותחים, את החלון סוגרים, אבל להרגיש את הטיפות, את הגשם על החלון, יש תנור, החדר מאוד מחומם, יש כוס קפה, אם הוא מעשן יש לו סיגריה, אולי גם איזה מוזיקה ברקע. ואז בשתיים בלילה מהגשם ואם יש רוחות זה עוד יותר טוב הוא מקבל השראה אז זה כל השירה המודרנית זה בא מההשראה הזאת דוד המלך גם כן קיבל השראה מהבחינה הזאת רק מה הוא לא היה בתוך החדר הוא היה בחוץ הוא רדפו אחריו בחוץ להרוג אותו היצע הרעש שלו והשאול המלך וכל המלחמות שהוא עבר משם הוא כתב את התהילים לכן תהילים זה הנקודה האמיתית שבנפש דוד זה יש, המקובלים, המקובלים קוראים לתהילים נפש דוד את כל המלחמות, את כל המציאות האמיתית שלו, דוד המלך גילה את זה בתוך, בתוך התהילים. אז דוד המלך עבר כאלה מלחמות. איפה שמענו על צדיק כזה גדול, המלך החסיד, תובע אשת איש לדבר עבירה, לא בת שבע, אביגיל, תובע אישה נשואה לדבר עבירה. זה, למי זה מתאים? זה מתאים לאחד הצדיקים הגדולים ביותר של עם ישראל בכל הדורות? אומר רבי צדוק, שהוא כל שנייה שדוד המלך ירגיש כל שנייה כמה הוא צריך את החסדים של הקדוש ברוך הוא ואם לא אז הוא יכול להיות הפושע הכי גדול אז מהמלחמות והצעקות האלה הוא זכה לבחינת משיח לכן הוא נקרא רגל רביעית של, של, של המרכבה הוא תיקן את כל, את כל העניין של הגאולה כי המלחמות האלה שהוא לא התייאש והמשיך לצעוק לקדוש ברוך הוא העלו וגילו בתוכו את הנקודה המאוד מאוד פנימית ואז דוד אומר רבנו שעיקר כלי זינו של משיח זה תפילה, אז מה דוד המלך מעיד על עצמו? דוד המלך אומר, זה אמר לי פעם, לפני שנים, הלכתי להתבודד עם האדמו"ר מפוריסו, ואז הוא אמר לי את זה בשדה. הוא אומר, דוד המלך לא אמר, אני מתפלל, אלא מה הוא אמר? ואני תפילה. זה כבר לא, גם כשאני לא אומר, מוציא בשפתיים דיבורים אליך, הנשמה שלי כבר כל הזמן דברת איתך. כי כל כך היה לו בעומק הנפש, ההרגשה והידיעה שאם הקדוש ברוך הוא לא עוזר לו, הוא יכול ללכת להיות הפושע הכי גדול בעם ישראל בכל הדורות או שהוא משיח של כל הדורות או שהוא הפושע הכי גדול אין, אין ממוצע אצל, אצל דוד אין ממוצע אז הצעקה של דוד היא, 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 היא בררה אצלו את כל הנקודה הזאת אז זה מה שרבנו אומר שאפילו אם אדם אפילו חלילה אדם בשול תחתיות אל תעזוב את הצעקה כי אתה לא יודע למה הגעת לשם אתה לא הגעת הגיע לפני כמה ימים יהודי ששנים התבודד חצות, זה, לפני כמה שבועות הוא בא אליי, הוא התחיל לספר לי סיפור, ואמר, הוא אומר, שמע, היה לי קצת ירידה רוחנית, ראיתי עליו שיש לו קצת ירידה רוחנית, אמר אמרתי לו, טוב, לאן הגעת? אז כבר לא היה לא לו נעים, הוא אומר, שמע, אני בפאבים, אני זה, אז טוב, הוא התחיל לספר לי מה עובר עליו, אז באחד הסיפורים שהוא סיפר לי, הוא אומר לי, אתה יודע, אני ישבתי עם יהודי בפאב, בשתיים בלילה, דיברתי איתו, הוא אומר לך, אתה יודע, ממש נשמה טהורה היהודי הזה, הוא היה מוכר, הברמן שמה, הברמן הזה הוא נשמה טהורה, היה לי שתקתי, לא אמרתי לו כלום, כשהוא גמר לדבר אמרתי לו אני רוצה עכשיו לגלות לך משהו סוד, תדע לך עכשיו אני הולך לגלות לך סוד מששת ימי בראשית, אתה יודע למה הגעת לפאב הזה? כדי לגלות שהברמן הוא גם נשמה טהורה, כשאתה היית עובד אשר אז אתה ידעת שיש עשירון העליון בעם ישראל ואולי בהתבודדויות שלך אולי מדי פעם תתפלל על החילונים, אתה חשבת שאתה גבוה גבוה והם למטה למטה, ירדת לראות בתוך הפאב הזה שהברמן הוא גם נשמה טהורה ששם לא הבנת את זה, ירדת להתחבר איתו, להתקשר איתו בנקודה הזאת. אמר לי מה, כל הירידה שלי זה בשביל זה? אמרתי לו ודאי, אתה בעל גאווה, בשביל זה ירדת. <laughs> <laughs> לא הסכים, הוא קיבל את זה. לכן, לכן רבנו אומר, את הנקודה הזאת, שהעיקר זה לדעת, לא לעזוב את התפילה, את ההתבודדות, את הצעקה להשם, בכל, בכל מציאות שאדם נמצא. וזה על ידי זה ננצח את כל המלחמות. כמו שראינו בשיחות הר"ן, הבן מבטיח שהכל הכל יתהפך, הזדונות שלך יתהפכו להיות זכויות. כי יגלו לך ששלחו אותך למקום הזה רק שתצעק, צעקת אז הכל לטובה. וזה הכלי זית צריך לקבל על ידי בחינת יוסף, היינו שמירת הבית, הברית. כמו שכתוב חגור חרבך על ירך והוא כמו שכתוב מפרי בתנך השית לכיסא לך וזה בחינת משיח בחינת תפילה אם ישמרו בניך בריתי היינו על ידי בחינת יוסף ויוסף ששמר את הברית נטל את הבכורה שהוא בחינת עבודת התפילה בחינת פי שניים כי התפילה הוא פי שניים שניים שיש בהם שבחו של מקום הוא שאלת צרכיו והוא בחינת וחרף פיפיות בידם בחינת שתי פיות בחינת פי שניים וניטל מראובן על שחלל יצוי אביו כי הוא תלוי בשמירת הברית הבן עכשיו רבנו נכנס פה לנקודה חדשה, okay. הרבנו אומר שנכון שהכלי זין שעושה את כל המלחמות וינצח את כל המלחמות זה התפילה אבל אי אפשר לקבל את העניין של החרב של התפילה של המלחמה אלא על ידי שמירת הברית שמירת הברית אנחנו יודעים זה כל ענייני הקדושה כל ענייני הקדושה והצניעות שזה כולל דבר ראשון ודאי להישמר מעבירות במעשה אחר כך במדרגה יותר גבוהה זה לא לדבר דיבורים אסורים אחר כך עוד יותר גבוהה זה לשמור את העיניים ומי שזוכה גם לשמור את המחשבה זה, זה, זה נקרא שמירת הברית שאדם, שאדם לא יהיו לו מחשבות לא טובות זה כמובן כבר מלחמה עצומה מאוד אז הבן אומר אי אפשר לזכות, לזכות לחרב התפילה אלא על ידי יוסף שזה בחינת הברית. לכאורה בפשטות, אם זה מה שרבנו אומר, אז לא מצאנו ידינו ורגלינו בכל התורה הזאת. כי הדור הזה עובר עליו תהפוכות, מבול, מבול של, של ניסיונות, של קשיים, של התמודדויות אינסופיות, דווקא בנקודה הזאת. ומי יכול להגיד שהוא שומר הברית? רבנו אומר, אי אפשר לזכות לתפילה על ידי שמירת הברית. מי יכול להגיד בדור שלנו שהוא שומר הברית? מסתום שיש מניין, אנחנו מאמינים שיש מניין כזה. אבל, אבל רובה דרובה, רובה דרובה לא יכולים לעמוד במקום כזה שנקרא מדרגת יוסף, מבחינת שמירת הברית. מי יכול לעמוד במקום כזה גבוה? אז מה, מה רבנו אומר לנו? אבל, אז אומר רבי נתן, אבל צריך לדעת כלל גדול. כתוב, אז אור הקדוש אומר, מן איהו מנצח בקרבה, מן איהו דאחיז בכלי נשק. אז אור אומר, מי מנצח את המלחמה? מי שאוחז בידו את הכלי נשק. שימו לב, זה לא מובן, מי שתופס כלי נשק הוא נקרא מנצח? מי שתפס את כלי נשק וגבר על האויב שלו הוא נקרא מנצח, אבל הזוהר לא אומר ככה, הזוהר אומר מי שתופס בידו את הכלי נשק הוא נקרא מנצח, וזה למעשה התשובה למה שרבנו אומר פה. שמירת הברית עד כמה נצליח לעשות את זה, כל אחד לפי ניסיונותיו והתמודד... ההתמודדויות, במעשה, בדיבור, בראייה ובמחשבה כל אחד, זה, לכל אחד יש ניסיונות אחרים, מקום אחר, בירורים אחרים, וכל אחד זה נשמה מששת ימי בראשית מה הוא צריך לעבור. אבל, אומר, אומר, הזוהר הקדוש אומר, מה זה נקרא שומר הברית? שומר הברית זה לא נקרא מי שמצליח. מי שמצליח זה כבר צדיק יסוד עולם. שומר הברית נקרא מי שתופס בידו את כלי הנשק. ברגע שאתה תופס את הידיים, בידיים שלך את כלי הנשק אז אתה כבר נקרא מנצח במלחמה. מנצח במלחמה, כוונת הזוהר זה על שמירת הברית, כי זה העיקר. מה הכוונה? מה הכוונה לתפוס את הכלי נשק? זה קשור למה שרבנו אמר קודם. אדם, אנחנו צריכים לברר בנקודה הזאת. היצר הרע הוא שקרן. הוא רמאי, יש לו, הוא במאי, והוא יכול לעשות את הסרטים הכי יפים בעולם. זה, צריך לדעת, להעריך את זה, להעריך אותו. על זה אנחנו חייבים להגיד לו, ניתן לו ציון וי. בבימוי סרטים ניתן לו צי, ציון וי הוא יכול לעשות הוא יכול לעשות סרטים שהוליווד אפילו לא יודעים שיש כאלה סרטים בעולם הם מאוד מנסים להתחקות אחריו הם מאוד uh, מתקשרים איתו יום יום בהוליווד יום יום אומרים הרי אני מקשר את עצמי, עם היצע הרע וכל כוחותיו הם יכולים לקבל איזה שפע כי הם יודעים הוא הבמאי המספר אחד בעולם חייבים להתחבר איתו בנקודה הזאת עד כמה גדול כוחו של היצע הרע בבימוי אנחנו רואים מדרש מפורש שישים ריבו בהר סיני י"ז בתמוז 40 יום אחרי מתן תורה שישים ריבו בעם ישראל רואים את ההלוויה של משה רבנו בשמיים אז מילא אם היו שלושה ארבעה משה יעקב וראובן אז משה היה, ראינו, ראית את ההלוויה? הוא אומר לו כן טוב היו שואלים את השכן הוא אמר מה אתם אז, לכו, לכו יש פה מרפאה אברבנל במדבר היה לכו תקבלו איזה כדור נגד מחלת נפש הבעיה שישים ריבו רואים את זה זה כל אחד שמדברים איתו אומר ראיתי את ההלוויה הנה אנחנו רואים כולם מצביעים רואים את ההלוויה של משה רבנו בשמיים היה כזה דבר? לא היה כזה דבר משה לא מת משה בכלל התכונן בשעה הזאת בכלל משה קיבל את הלוחות התכונן לרדת בכלל למטה הוא היה בהכנת לירידות אין כזה דבר ושישים 60 ריבו שש מאות אלף רק גברים חוץ מהנשים והילדים רואים את ההלוויה של משה רבנו בשמיים מיליונים רואים את זה יש הוליווד יכולים לעשות כזה סרט? זה, אין, אין, כזה, אין כזה הפקה בכל העולם. מפה נלמד את גודל הכוח של היצרה להטעות. הוא לוקח לך דבר הכי מכוער בעולם, מראה לך הצגה כאילו זה הדבר הכי יפה בעולם. זה כזה בלבול, כזה בלבול. <coughs> לפני שנשיב את זה אל הלב, את, את גודל השקר שלו, קודם כל נברר בדעת, בדעתנו ונדע שהוא כזה שקרן. וצריך לדעת. הצדיקים התורה והצדיקים מגלים לנו כל ענייני פגם הברית שיבוא שיבוא משיח צדקנו השם ירחם כמה שאנחנו נברח כל אדם יברח מהפגם הברית שלו עד, עד הקצה השני של כדור הארץ הבעיה של זה אי אפשר יהיה לברוח כי זה בתוך האדם אז האדם לא ידע כבר לאן לברוח זה השקר הכי גדול שיש בעולם כביכול מה בכלל נותנים לך פה סתם משקרים אותך בדבר הזה אבל הכוח שלו מאוד גדול אנחנו רואים עכשיו את זה, את הנקודה הזאת אפשר לפתח את זה לסדרת ספרים, לסדרת הרצאות, תרויות, כל החברות שמפתחים את האינטרנט, הם מפתחים כמה זמן יותר מהר אתה נכנס לאתרים, זה נקרא גלישה מהירה. כל העניין שלהם, צריך לדעת מה מסתתר מאחורי זה, זה להוריד את זה מעשר שניות לפחות משנייה, שלא יהיה ביטול טומאה בעולם. זה, זה כל שנייה, זה להגביר, היצר רק צועק, ביטול טומאה פה. מה זה עשר שניות צריך לחכות עד שרואים איזה דבר טומאה מה, מה יהיה בעשר שניות האלה אז איפה תיקון העולם? אז זה בשיא הכוח הוא מתגבר בשיא הכוח היצר העם מתגבר אבל אנחנו צריכים לדעת לפני שאנחנו נכנסים לנקודת המלחמה קודם כל שנברר בדעתנו אין שקר יותר גדול מהדבר הזה אין מציאות של שקר זה צריך לדעת מה זה כל פגם כל נקודה של פגם הברית זה סוכריה עטופה בשכבה דקה מאוד של דבש מלאה כל הרעלים שיש בעולם כל הרעלים שיש בעולם יש בכל נקודה של, של פגם הברית פגם הברית הכוונה בדרך עבירות לא בדרך יש קדושה אנחנו מדברים על דרך העבירות בדרך של עבירה, בדרך של עבירה זה, זה פשוט האדם מכניס רעלים לנפש שלו האדם רודף אחרי זה והוא בטוח שהוא מגיע לפסגת העולם מסכן היום מי שרודף אחרי התאוות הוא מסכן למה? כי מגיל שלוש אומרים לו תשמע היום החברה המערבית, שמאירה מאוד, מאירה, לא יודע באיזה לשון היא מאירה, מאירה לתוך הנשמות שלנו, זה מחנכים את הילד, מגיל שלוש אומרים לו, אם יהיה לך הזדמנות לעשות איזושהי תאווה בעולם הזה ולא תעשה, תדע לך אתה תיתן את הדין על זה, זה ייקחו אותך לגלוב על זה שאתה פספסת איזה עבירה. אתה רואה אנשים רצים באיזה מסירות נפש, לא להפסיד שוב, שום איזה תאווה בעולם, זה... שאם הם יפסידו תאווה, זה כאילו מישהו אומר להם תשמעו, עתידה לך, אתה תיתן את הדין על זה. יש לך, היה לך אפשרות פה, לעשות איזה עבירה, איזה תאווה, לא עשית את זה, אז אוי ואבוי לך. אז ההתגברות של הקליפה היא עצומה. קודם כל, דבר ראשון, אנחנו צריכים לדעת בשכל, לא בלב. אנחנו מדברים על, כרגע על הבנה בשכל, בלב זה סיפור אחר. בשכל, להבין, זה שקר הכי גדול שיש בעולם. היום, כל העולם, רואים, כמו שאמרנו קודם, 80% תרופות הרגעה, מעשנים עשבים, לוקחים כדורים של רק... וכל זה לא יודעים מאיפה זה בא, אדם לא יודע, היה, אדם, אדם היום קם בבוקר הוא בחרדות, פתאום הוא מזיע, הוא חרדות, הוא מפחד, ממה אתה מפחד? מה קרה? לא יודע, יש משהו בחוץ, צא החוצה, תראה שיש משהו בחוץ, הוא בטוח שאריה מחכה לו בחוץ, אריות, <laughs> <laughs> יש אריות באלף, יש אריות בעין, <laughs> זה קשור זה בזה, אריות באלף ובעין, זה <laughs> קשור זה לזה, האדם נכנס למצוקות נפש, לא יודעים ממה זה בא, זה הרעלים של, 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 של פגם הברית, הפגם הברית זה רעלים, אדם מכניס לתוך הנשמה שלו רעלים, מחר בבוקר הוא עצוב או שהוא בחרדות או שהוא כועס על כל העולם, הוא, הוא שונא את כולם, הוא לא מסתדר עם אף אחד, אם היו נותנים לו איזה אקדח היה הולך ויורה באנשים, רק לא יודע איך להשיג כרגע אקדח, כל השיגעונות עוברים, לא יודעים למה, למה אנשים מרגישים חצי אברבנל חצי, חצי בחוץ, לא מבינים מה קורה פה, הצדיקים מגלים לנו זה התורה מגלה לנו זה, יש כמה, כמה סיבות אבל הסיבה העיקרית <coughs> החזקה ביותר זה שאדם אכל כמה סוכריות הוא בטוח שהוא אכל סוכריות דבש הכי טוב שיש בעולם הוא לא יודע שבתוך הסוכריות האלה היה רעל, שנכנס לו לתוך הנשמה ומתחיל להרעיל לו זה, זה מתחיל לזרום בכל אדם שלו ואז האדם נכנס לחרדות אדם נכנס לדמיונות אדם נכנס לכ... כל המצוקות הנפש זה מגודל הפגם הזה מגודל הפגם הזה בתוך הנשמה אז קודם כל, אנחנו אומרים, זה בשכל, לא, שאדם לא ירשה עבודה, הלב זה עניין אחר. קודם כל, בשכל להבין. הפגם הברית זה השקר הכי גדול שיש על היצרה, שמעתי ככה, שאמרו לי פעם, שהיצרה, ירצו לשחוט אותו, הוא יגיד, רגע, למה אתם שוחטים אותי? אני מיליתי את התפקיד שלי. אז על כל הדברים שבעולם יהיו מוכנים למחול לו. על זה שהוא שיקר אותנו כל כך טוב בעניין הזה, על זה ישחטו אותו. על זה יגיד לו, על זה, על השקר הזה, לא מוכנים לך. עד כדי כך עשית כזה, לא, לא, משמיים לא שלחו אותו לעשות את הצגה כל כך טובה לא, על היד הזה, לא אמרו לו, את, מה, מה עשית את זה כזה, כל כך עבדת דווקא על הנקודה הזאתי. אז זה משגע, הוא משגע את כל העולם, וכל מה אנחנו צריכים לדעת, קודם כל לדעת, זה השקר הכי גדול שיש, זה הבימוי, זה ההפקה הכי גדולה, מבריאת העולם ועד הגאולה, אין הפקה שלא ליווי יותר גדולה מהדבר הזה, להראות לנו את הרעלים הכי גדולים כדבר הכי יפה בעולם. זה הנקודה הראשונה, קודם כל שנבין את זה בשכלנו, נבין את זה בדעתנו, בהבנתנו. הדבר השני, הנקודה השנייה זה, עכשיו, טוב, אנחנו מבינים את זה, מקבלים שזה האמת, אבל מה נעשה עם הדבר הזה? זה כמה זמן לוקח לשכוח את כל התורה הזאתי? פחות מ מעשר שניות, 10 שניות זה הצדיקים שוכחים את זה ב-10 שניות, אצל רוב העולם זה בשתי שניות אדם כבר שוכח את זה. פה צריך לדעת פה לחזור לנקודה של התפילה והמחאה ללכת כל הזמן עם מחאה כנגד הדבר הזה לד, לד, לדעת אפילו אם אני מרגיש שאני הכי רוצה את זה בעולם להגיד לקדוש ברוך הוא אני לא רוצה את זה אתה הכי רוצה את זה בעולם תבין זה לא אתה רוצה זה היצר רע בתוכך מרניס בך את הנקודה הזאת שאנחנו מצד הנשמה האלוקית שבתוכנו לא רוצים את זה לכן לדבר מתוך הנשמה האלוקית מתוך הקדושה האמיתית שבתוכנו לגלות כל הזמן בדיבור במחשבה ודיבור לקדוש ברוך הוא אנחנו לא רוצים את הדבר הזה אנחנו רוצים להינצל מזה צריך לדעת אדם שניצל מזה הוא זוכה לחירות הוא זוכה לח... לחיים הכי טובים שיש בעולם שאדם זוכה להינצל מהדבר הזה היצר רע בא ומשכנע את האדם בלי זה אי אפשר לחיות יש לו ספרים אגדות יש לו על הדבר הזה להבין שהוא משקר אותנו להבין שהוא משקר אותנו ואחר כך כל הזמן ללכת עם הנקודה של המחאה של הרצונות זה מה שאומר הזוהר הקדוש מן אי הוא אוחז בידי את הכלי קרב מי שאוחז בידו את הכלי קרב הוא נקרא מנצח זה לא מי שכבר התגבר על היצר הרע זה מי שנלחם ביצר הרע מי שיודע שזה שקר וכל הזמן מדבר עם הקדוש ברוך הוא עושה מחאה כנגד הדבר הזה זה נקרא המנצח על זה הזוהר הקדוש אומר לכן הזוהר זה הדיוק בזוהר, זה כל הספרים מדייקים את זה, כל המפרשים אומרים את זה. שברגע שאדם יהודי נלחם, לעולם הוא נקרא מנצח. זה הכלל הגדול, זה, זה הכלל הגדול. לכן מה שרבנו אומר, מי שזוכה לבחינת יוסף, הוא זוכה לבחינת תפילה, באמת התפילה, התפילה זה דוד, והשמירת הברית זה יוסף. ויוסף ודוד נכללים ביחד, זה שתי משיחים שנכללים ביחד. אז צריך לדעת, התיקון הברית בדור שלנו, זה לדעת בשכל, לא בלב, בלב זה כבר מדרגה גדולה, לדעת בשכל, זה שקר, יש פה את השקר הכי גדול בעולם. ואז על זה, על השקר הזה, לעשות דיבורים, לעשות מחאה, לצעוק אל השם, להגיד, לק... ואפילו אם אתה מרגיש עכשיו, הבן אדם אומר הנה את העוגה הזאת, אני לא יכול לוותר עליה בשום פנים ואופן, זה הוא מרגיש, אפילו אם חלילה אתה באמת לא יכול לוותר, אבל אתה... תגיד לקרוש ברוך הוא, עם כל זה אני לא רוצה את זה, למה אתה לא שקרן? כי מי שרוצה את העוגת קצפת הזאת זה, זה היצרה זה הדמים האחורים שבתוכנו ומי שלא רוצה את זה זה הנשמה האלוקית לכן מה שאנחנו אומרים שאנחנו לא רוצים אנחנו מדברים מצד הנשמה האלוקית וזה נקרא שמירת הברית בדור שלנו אשרי מי שזוכה לדעת את הנקודה הזאת וללכת עם הנקודה הזאת לעתיד לבוא יראו לו איזה צדיק גדול הוא רק שהולכים עם הנקודה הזאת נכון לכן שני הדברים מאירים זה לזה הם מאירים, מאירים זה לזה הנקודה של דוד שזה התפילה והנקודה של יוסף שזה שמירת הברית זה שתי בחינות שמאירות זו לזאת וכמה שאדם זוכה להתחבר עם התפילה הוא זוכה להעיר לבחינת יוסף לשמירת הברית כמה שאדם זוכה להתחזק בשמירת הברית שזה הידיעה שזה שקר ואחר כך המחאה כנגד זה אז זה יוסף זה מעיר לתפילה וזה ההתקללות שכתוב בספרים הקדושים שההתקללות של שתי המשיחים ביחד ולקחתי את עץ אפרים זה משיח רבין יוסף ועץ יהודה משיח רבין דוד והסיתים לאחדים בידי מה זה שזה הקדוש ברוך הוא אומר זה כתוב בספר יחזקאל אז ההבטחה של הגאולה שזה ההתקללות של יוסף ודוד שתי המשיכים ביחד זה הרבנו אומר בתורה הזאת זה העבודה הזאת זה העבודה של התפילה הדיבורים עם הקדוש ברוך הוא והעבודה של שמירת הברית ועיקר עיקר עיקר העבודה של שמירת הברית היא מתחילה היסוד שלה זה שאדם מבין יש פה שקר, זה, זה, מפה זה מתחיל הנקודה של שמירת הברית וכל הזמן צריך לברר את זה בתוכנו, את גודל השקר הזה, שאדם יבין כל הצרות שקרו לי בחיים וכל הצער שהרגשתי, כל המשברים שהרגשתי זה הכל בא כי האמנתי ליצר רע בנקודה הזאת. רצתי אחריו האמנתי בו אבל תמיד אפשר לתקן את זה, התיקון הוא שאני, שנבין, את הנ, שנבין את הנקודה הזאת, יהיה רצון שנזכר לזה